חברים וחברות, ברוכים הבאים לחתונת השנה, חתונת המיינקראפט של סימבה ג'וניור וסימבת. כן כן חברים, היום אנחנו בפרק מאוד מיוחד בסדרת המיינקראפט שלנו, כי הגיע הזמן לעשות קצת שמח, לעשות את מה שהיינו צריכים לעשות די מזמן ולחתן את הזוג שכולם אוהבים, סימבה ג'וניור וסימבת. כמו שאתם רואים, אני התארגנתי לאירוע בהתאם, וחברים, בעצם כבר מזמן זה היה אמור לקרות. בעצם את סימבה הראשון היינו אמורים לחתן עם פינקי, אשתו, אני לא יודע למה עשינו את זה, אבל לזכרו, הגיע הזמן לחתן את הבן שלו עם בת זוגתו, ולעשות אותם בעל ואישה. עכשיו חברים, בכל השמחה הזאת, בכל ההתרגשות, יש גם עצב, מכיוון שהיום הפרק הסופר מיוחד הזה הולך להיות הפרק האחרון של הסדרה. באמת חברים שהגיע הזמן לסיים את הסדרה, עברנו כל כך הרבה דברים מרגשים, אנחנו ראינו הכל, הבסנו את כל המפלצות ומצאנו כל כך הרבה חברים והפכנו אותם למשפחה שלנו, אבל לכל דבר טוב יש סוף ואני חושב שבאמת הגיע הזמן. אבל לפני שאתם בוכים ואומרים לי בתגובות, לא עידן, אל תפסיק את המיינקראפט, חכו רגע. אמנם זה הפרק האחרון של הסדרה, של העלילה של העולם מיינקראפט שבניתי, אבל זה לא הסוף של המיינקראפט בערוץ. אני אעשה עוד סרטוני מיינקראפט, אני אעשה כל מיני מיני גיימס, אולי מולטיפלר, אולי אפילו אתחיל סדרה חדשה, אבל בסדרה הזאת כבר עשינו הכל והגיע הזמן לסיים אותה בדרך הכי שמחה ומרגשת שאפשר. אז חבר'ה, עכשיו אחרי שהבנתם מה אנחנו עושים היום, מגיע הזמן שתיתנו בלייק לסדרה אחת הכי טובות שהייתה אי פעם בערוץ. ואם מישהו פה עדיין לא רשום לערוץ, נעים להכיר, אני עידן תלם, in the game, והכפתור האדום של הסובסקרייב מחכה לכם למטה. ועכשיו חברים, מגיע הזמן להיכנס למיינקראפט, לפגוש את הזוג המאושר ולעשות את חתונת העשור, אז בואו נתחיל. הופה חברים, קבלו את התאום. וואלה, אני עם בול אותו דבר, חוץ מזה שאין לי חרב קטלה. רגע, יש לי! וואלה, תאומים, אח שלי, תאומים אחד-אחד! אז חבר'ה, כמו שאתם רואים, גם אני וגם אני בתוך המשחק מוכנים לחתונה. זה אירוע משמח, כל החברים יגיעו, ולמרות כל הבלגן של הקורונה, יהיה לנו משהו טוב על הלב. כל החברים עומדים להגיע, הולכת להיות חתונה של השמחות, אבל אני חייב להגיד שהתקמצנתי על הקייטרינג, אז אני מקווה שאף אחד לא ישים לב. אז חבר'ה, לצורך החתונה, לצורך טקס החופה, אני פיניתי לנו פה המון המון שטח, כי וואלה, אין יותר רומנטי מחתונה על שפת הים, פה על החוף, תאמינו לי, אני רומנטיקן. טוב, אז יש לנו שטח, ועכשיו צריך לבנות את הטקס. אז טקס של חופה בעצם נראה ככה. יש לנו את החופה עצמה, שהיא נראית כמו אוהל, אבל לבן. לכיוון של החופה יש שטיח, ואנחנו נעשה אותו אדום, כי זה הכי VIP לקשורי שיש. ובצדדים של השטיח יש כיסאות בשביל המשפחה. אוקיי, אז אני חושב שנתחיל מהחופה עצמה. אז אמרנו שהחופה צריכה להיות על שפת הים, על שפת המים, אז היא תהיה ממש פה. בשביל החופה אני בעצם צריך לבנות 4 קורות. וגג. עכשיו חברים, בשביל הקורות של החופה אנחנו בעצם צריכים אוק פנס. אנחנו ניקח גדרות, נעמיד אותן אחת על השנייה וזה יהפוך לעמוד. אז בוא נראה, אני צריך קודם כל לעשות קרפטינג טייבל. בוא נשים אותו פה בפינה. עכשיו אם אני לא טועה, אני צריך לעשות ככה וככה. בום! אוק פנס! עכשיו רק נעשה הרבה כאלה וטה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. ויש לי מספיק. עכשיו אני צריך לעשות את החופה בערך באמצע. זה בערך כאן. בוא נעשה טאק, טאק. טאק, וטאק, טאק, טאק, וטאק, וטאק. אופה, יפה מאוד. ועכשיו אני חושב שזה הזמן לישון. ובוקר טוב. אוקיי, עכשיו בוא נרים קצת את הגובה של החופה, למה היא קצת נמוכה מדי. נעשה טאק, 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 טאק. זהו, זה נראה לי מספיק בגובה. עכשיו, כדי להשלים את החופה, אני חושב שהלמעלה צריך להיות לבן, כי זה הכי רומנטי והכי קלאסי. ובשביל זה, חברים, אני הכנתי מראש קוורץ. אני הלכתי לגיהנום ואספתי הרבה חתיכות של נטר קוורץ, כי בעצם אם לוקחים את כל הקוורץ הזה ביחד, אפשר להפוך את זה לבלוקים של קוורץ, שהם מאוד מאוד לבנים. ואם אני לוקח את הבלוקים של הקוורץ ושם אותם בשורה, אז יוצא לי קוורץ צלב. ואת הקוורץ צלב הזה אני יכול לשים כסוג של תקרה. אתם רואים? טה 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 טה. והופ! אני חושב שיש לנו פה אחלה של חופה. אני אפילו אשים קצת לפידים, נעשה את זה רומנטי, יהיה יפה. עכשיו, לכיוון של החופה אנחנו צריכים לשים שטיח אדום. בשביל זה אני צריך צמר, שזה לקחתי מכל הכבשים שהיו לי פעם ו...
הן נעלמו. יש לי פה 64 white wool, ועכשיו אני רק צריך ללכת לתיבה של הפרחים שלי, לקחת את כל הדברים האדומים שיש לי, ולקחת מהם צבע אדום. אוקיי חברים, אז ככה, יש לי 64 red dye, אני שם את זה עם 64 white wool, ואופסלופס red wool, ואם ניקח את הred wool הזה, אנחנו נוכל להכין red carpet. מצוין, עכשיו בואו נעשה את זה בכניסה לחופה, נעשה 1, 2, 3, ואתם יודעים מה, אפילו את הרצפה של החופה, אני חושב שגם אפשר לשים בצבע אדום, זה יפה, זה חגיגי, זה VIP. איזה יופי, איזה יופי. יופי, תאמינו לי, זאת חופה לפנים. אוקיי, אז עכשיו אחרי שיש לנו את השביל הקסום והמרגש שיוביל אותנו לרגע המאושר, אנחנו צריכים כיסאות. אוקיי. חברים, יש לנו המון חברים, המון משפחה, הם כולם רוצים להיות ברגע הזה ואנחנו צריכים לעשות להם מקום. אז בשביל הכיסאות אני אצטרך הרבה מאוד עצים. עכשיו, בשביל כל כיסא אני אצטרך טראפדור, אני אצטרך סלאב, ואני אצטרך דלת. היי, סטופ! אוקיי, אז אם כאן יהיה טקס החופה, זה אומר שהכיסא הראשון צריך להיות פה. עכשיו שימו לב מה אני עושה, אני שם אוק סלאב, אני שם טראפדור משני הצדדים, מקפל אותה, ושם דלת. יפה! חברים, כיסא VIP, אני לא יודע מה איתכם, אבל זה אלתור של החיים. אוקיי, אז בואו נעשה עוד כמה כאלה. וחזרנו חברים, שימו לב איזה חופה יפהפייה יש לנו, כמה מקומות, כמה רומנטי, כל המשפחה הולכת להיות כאן ולמחוא כפיים לרגע המרגש. אני הולך למחוא כפיים כי הם לא יכולים, אבל אתם הבנתם את הפואנטה. וחברים, אני חושב שרק נשאר לנו להביא לפידים והחופה הושלמה. שלום חופה יקרה, חזרתי והבאתי איתי לפידים רומנטיים שנשים פה, פה, פה ופה. הופה, עכשיו זה מואר, עכשיו זה רומנטי, אולי אפילו נוסיף פה עוד כמה כדי שזה יהיה ממש ממש יפה לקראת המסלול. וואו חברים, אני מתרגש. עכשיו אחרי שהכנו את כל החופה ואת כל הטקס, לפני שנביא את המשפחה ואת החברים וממש נעשה את הטקס עצמו, קבלו מה הכנתי לכם. חברים, אני לא פרייר, אני משקיע בחתונה הזאת עד הסוף, היא הולכת להיות חתונת העשור. לא, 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 חתונת המאה. לא, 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 חתונת ה... טוב, די, אני אפסיק, אני אפסיק. חבר'ה, שימו לב, אני הכנתי לנו כאן מאגר של זיקוקים חגיגיים ומפוצצים, אבל לא רק זה, אני גם הולך להכין מכונת זיקוקים שהולכת לשגר אותם לשמיים ולעשות לנו שמח באירוע. אז בואו אני אקח את כל הדברים ששמתי כאן מראש, הכינותי מראש, כמובן. כמובן, הבצורת, הבצורת. אוקיי, עכשיו שימו לב, אני הכנתי 4 דיספנסרים. הם הולכים לראות את הזיקוקים לשמיים. אז אחד נשים כאן, אחד נשים כאן, עוד אחד כאן, ואחרון כאן. עכשיו, בתוך הדיספנסרים אני הולך לשים זיקוקים. אז הנה שמתי פה, הנה שמתי פה, הנה שמתי פה, והנה שמתי פה. מעולה. עכשיו אנחנו צריכים לחבר ביניהם. בואו נעשה ככה. יופי, יופי ויופי. ועכשיו ניצור שביל אל החופה. נשים רפיטר כאן כדי שזה באמת יצליח להגיע לשם. וממש בסוף נשים בלוק, נשים עליו כפתור. וברגע שנלחץ על הכפתור חברים, אני הולך להראות לכם את הזיקוקים עולים לשמיים, אבל לא מתפוצצים כי זה הולכת להיות הפתעה. שימו לב, פעם. והנה זיקוקים, לא תראו אותם! חברים, בכל פעם שאני נלחץ על הכפתור זה ישגר זיקוקים לשמיים ויהיה פה שמחה ובלאגן וכיף. אז ברגע שסימבה ג'וניור ישבור את הכוס, יעופו זיקוקים והולך להיות פה מהפכה של שמחה. אז זהו חברים, החופה מוכנה, הטקס הולך לקרות והגיע הזמן אחרי כל הארגונים להזמין את המשפחה. שלום חברים, שלום! מה? מה? איך נראית החופה? לא יודע, תגלו עוד מעט, לא יודע. טוב, אז את סימבת וסימבת ג'וניור אני אשאיר כאן, אני לא רוצה שהם יראו את ההפתעה. כן, כן, אתם לא תראו את ההפתעה, שב בשקט. עכשיו, גם את פינקי אני אשאיר כאן, כי היא הולכת ללוות אותם לחופה, אז היא תצטרף אליהם כשיהיה את הטקס עצמו. אבל את רקסי, את מוסקוביץ', את הבן שלהם, סימבה השלישי, שנולד לפני החתונה, שזה קצת מוזר, אבל לא משנה, תוותרו לי, כמובן שגם ניקח. עכשיו, אין ספק שנביא גם את סוסי ואת למי. בואו, חברים, אתם באים איתי, זה לך, זה לך, בואו איתי, חברים. חבר'ה, אתם אורחי ה-VIP, אתם תהיו בשורות הראשונות כי אתם מהמשפחה המצומצמת, בכל זאת למי, סוסי ואתם, בכל זאת, אתם חבר'ה, ליוויתם אותם מתחילת הדרך, הייתם מהטופ של העילית של החבורה, חוץ ממך סימבה שלישי. אתה באת די בסוף. וכמובן ברזל, חבר, נראה לך שאני אשכח אותך, בוא, אתה בא איתי מתוק? קדימה חברים, בואו איתי לראות את החופה, תתפסו מקום בשורה הראשונה. תראו איזה משפחה יש לי, כבר עולות לי דמעות בעיניים מרוב התרגשות. טוב, אז ככה, בוא נושיב אתכם אחד אחד. מוסקוביץ', בוא איתי. אתה תשב כאן, אתה VIP מוסקוביץ', בוא שב.
לא, לא, מה, סיבה שלישי, אתה רוצה כאן? טוב, אז שב כאן, מה אני אגיד לך? מושקוביץ! לא, לא, אתה צריך להיות בקדימה, אתה VIP, מה אתה עושה? שב פה ליד סיבה שלישי, שב, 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 הנה, שב פה. פה לכיסא שלך. או, מצוין, מצוין. מושקוביץ יושב פה, סימבה השלישי יושב פה. אוקיי, רקסי, בוא אתה. יושב בכיסא שלך, שורה ראשונה, VIP, פינקתי אותך, בוא תשב. מצוין, רקסי, תהנה בכיסא. וברזל, כמובן שגם אתה הולך להיות פה בכיסא. בוא, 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 בוא. אוי, ברזל לא יכול לשבת ואין לי איך לקשור אותו לכיסא. אז אני יודע מה אני אעשה, אני פשוט אקשור אותו לכאן. הנה, יופי ברזל, תשאר שם. אוקיי. עכשיו חבר'ה, אני הולך מהר לישון כי אני לא הזמנתי זומבים לחתונה שלי. על הדרך, אני חושב שאני אביא עוד גדר כדי לקשור את החיות שלא יכולות לשבת כמו שצריך. סוף סוף נוכל להתחיל בטקס. חברים, בוקר טוב, חזרתי. סוסי, אני כבר רואה שאתה לא יושב במקום שלך. אז שימו לב, יש לי אלתור. אני אחפור באדמה, ובאדמה אני אשים אוק פנס. ועכשיו אני אקשור את סוסי לאוק פנס, ובגלל שזה באדמה, הוא לא יוכל ללכת יותר מדי רחוק. מצוין, הסוסי בוא תהיה במקום. טוב, סוסי, תשאר שם, טוב! למי אני בא כפר עלייך, עכשיו תורך. אותו דבר, נחפור קצת באדמה, נשים את זה פה, ונקשור אותך לשם. טוב, שבי במקום. שבי, שבי, כן, כן, זה היה טוב, שבי, שבי, שבי. טוב, למי, תשארי שם! יואו, זה מושלם, אני אבכה מרוב התרגשות, חברים. וברזל, אותך כמובן נשים פה, טק וטק, ובוא תשב במקום שלך, בוא תשב במקום. היי, ברזל, לא להיות כזה גבוה, היי, אתה גם ככה עצום. או, מצוין, מצוין! טוב חברים, אז אתם ה-VIP, אתם בשורות הראשונות, אני עכשיו הולך להביא את השאר, את כל מי שפחות VIP אבל כן צריך להיות בחתונה, אז אני כבר חוזר. שלום חברים שלי, שלום, מה שלומכם? אז ככה, חיות פשוטות עם, אני מצטער, אבל אתם לא מוזמנות לחתונה, בכל זאת, מה אתם קשורות? כאילו, די. עכשיו, פיטר אחד, כמובן שאתה מוזמן, כפרוני עליך, למה שלא תבוא לחתונה אחרי שרקתי את אח שלך, אני די חייב להזמין אותו? ומה אתם אומרים, חברים? להזמין את ג'בי לחתונה? מסכן ג'בי, אני משגע אותו בטרללה כבר שנים, אני חושב שכדאי שנביא אותו. ג'בי, בוא, אני מוריד אותך מסיבוב האימים, ויאללה, חברים, בואו תצטרפו אלינו לחתונה, בואו, בואו. אז ג'בי, בוא, שב פה, מעולה, ופיטר, בוא, גם אתה כפרה, נעשה לך פה חור יפה, ונקשור אותך. כנס למקום, מעולה, פיטר, מעולה, למה תלמדי ממנו? למה יושבת ככה על הפינה, תשבי כמו שצריך כפרה, שבי כמו שצריך. טוב חברים, אני חושב שכולם כאן, כולם נוכחים בטקס, ועכשיו הגיע הזמן שנתחיל. חברים, אני הולך להביא את החתן ואת הכלה ואת פינקי שתלווה אותם. אנחנו נתחיל בטקס, אני אקריא דברים. אם מישהו פה רוצה להקריא דברים מוזמן, אבל נראה לי שלא. אבל אני לא יודע מה איתכם, אני מאוד מתרגש, אני בטוח שגם אתם. חברים, בואו נעשה את זה. חברים, חברים, כולם מוכנים לקראתכם, כולם מאוד מתרגשים, גם אני. אתם יכולים להתנשק, לא, אתם לא יכולים להתנשק, אתם תתנשקו רק בחופה. חברים, הגיע הזמן לקום, בואו איתי, כמובן שפינקי תלווה אותנו לחופה. בואו נעשה את זה. חברים וחברות, קבלו אותם, החתן והכלה שלכם להיום, סימבה ג'וניור וסימבה! חברים וחברות יקרים, ברוכים הבאים לטקס החופה של סימבה ג'וניור וסימבה. גם אתם בבית יכולים, גם אתם יכולים. התאגדנו כאן היום בשביל לחבר בין שני לבבות פועמים שמנהלים את כל המשפחה הזאת ביד רמה ובזרוע נטויה. גם את פינקי, גם את, אבל הם הפאוור קאפל, הם הפאוור קאפל. חברים, אני לא יודע מה איתכם, אני מאוד מאוד מתרגש. האם יש פה מישהו שרוצה לשאת דברים? אוקיי, אז אני, סימבה ג'וניור, אני ואתה הכרנו אחרי שאביך הגיבור סימבה, זיכרונו לברכה, ילד אותך ביחד עם אמך פינקי, ואני חייב להגיד שמול העיניים שלי ומול העיניים של כל הצופים שלנו, אתה הפכת לגבר של ממש. אני ממש גאה בך, אחי, תן לי חיבוק, תן לי חיבוק. טוב, טוב, סליחה, סליחה, נשמור על מקצועיות, סליחה. סליחה חברים, סליחה אורחים יקרים. סימבת, אנחנו הכרנו ביער כשחיפשתי לסימבה ג'וניור מישהי לחיים, והיו שם כמה בחורות נאות ביותר, אבל הוא בחר בך. אני סומך עלייך שאת תהיי אישה לעניין, שאת תטפלי בגיבור שלנו כמו גדולה, וכמובן שתטפלי בסימבה השלישי, תגדלי אותו לזכרו של סבא שלו. אני יודע שלא פגשת אותו, אבל אני רוצה שתדעי שהוא היה גיבור, בזכותו אנחנו מצאנו את השער לאנדר דרגון, וסיימנו את המשחק הזה. איי חברים, אני באמת מתרגש, אני באמת מתרגש, זה סוף כל כך מרגש, אני אבכה פה. חברים, האם יש מישהו שמתנגד לניסויים של שני אלה שעומדים כאן מלפניי היום? לא חשבתי אחרת. אז סימבה ג'וניור, סימבת, על ידי הכוח שניתן לי, על ידי המשחק מיינקראפט ועל ידי הצופים שם בבית, אני בזאת מכריז עליכם חתן וכלה! וואו!
דימבה ג'וניור, אתה רשאי לחתן את הכלה. בוא אני אעזור לך, בוא אני אעזור לך, חמוד. אני יודע שאתה מתבייש. כן, מאמי, כן, מאמי, תעשה את זה, כן, חמוד שלי, כן. חברים וחברות, אני שמח להכריז על סימבה ג'וניור וסימבת כבעל ואישה. הם נשואים עכשיו, אני מצטער שאין תבת כי אין תקציב, אבל אתם נשואים, והגיע הזמן לחגיגות. חברים, זיקוקים בשמיים, לכבודכם, סימבה ג'וניור וסימבת נשואים! חברים, אני שמח שחיתנתי אתכם, אתם אהובי ליבי, הבן של סימבה וסימבת, אני חולה עליכם, שיהיה לכם המון המון מזל טוב, תזכו לשנים ארוכות, להרבה מאוד ילדים חוץ מסימבה השלישי, תגדלו אותם להיות גיבורים, כמו הסבא הגדול, כמו סימבה ג'וניור, ואני חושב חברים, שהגיע הזמן לאחל בתגובות, מזל טוב, לזוג המאושר. חברים וחברות, לסיום טקס הקופה, אני הבאתי את האלייטרה שלי, ועכשיו אני הולך לעוף איתה בשמיים לכבודכם, על סימבה ג'וניור וסימבת, זה בשבילכם! חברים, זאת הייתה סדרת המיינקראפט שלנו בערוץ, 20 פרקים של טירוף, של עושר, של קרבות ושל מלחמות. תודה רבה לכל מי שהיה כאן לאורך כל הדרך, צפה בכל הפרקים ותמך. אני מת עליכם חבר'ה, מיליוני צפיות, זה פשוט מטורף. חשוב לי מאוד לציין שלא סיימנו עם המיינקראפט, סיימנו רק את הסדרה, את העולם הזה. אני הולך לעשות הרבה מיני גיימס והרבה בלאגן, ואולי אפילו עוד סדרה על משהו אחר, אבל הסדרה הזאת הגיעה לסיומה. אולי נראה מתישהו את החברים בפרק ספיישל, אבל זה הפרק האחרון של העונה. יום גשום כבר סוף עונה! חברים יקרים, אם אתם רוצים עוד מיינקראפט, כמובן שתיתנו עכשיו בלייק לסרטון. אם אני אראה שיש הרבה לייקים, אני אמשיך את המיינקראפט בערוץ ואעשה עוד הרבה הרבה ספיישלים, וכמובן אעשה עוד המון המון צחוקים ובלגן במשחק. אז עד הסדרה הבאה חברים, אני הייתי עידן תלם in the game, ואתם הייתם הצופים המדהימים שלי, ואנחנו נתראה בסדרה הבאה בערוץ. תודה רבה לאורחים המדהימים שלי שתמכו בי לאורך כל הדרך וערכו את הסדרה הזאת, ואנחנו נתראה בפעם הבאה חברים, אבל עד אז יאללה ביי!